מה אתה עושה? לא עברית אחי. לך לשם. לך לשם. טוב, לך לשם, יאללה. לך לשם. מה אמרת? אתה לא תשתמש בזה. לא, מה? לא, מה אסור? אסור. גם בבית... לך לשם. לך לשם. תדבר ככה, אל תדבר, תדבר יפה. ودع المجموعات ودع المجموعة ودع المجموعة الطوبة. אנחנו בבית שלנו, נכון? תדבר יפה? תדבר יפה. אתה מבין עברית? אני מבין קצת. יופי. אני מבקש ממך, כן. אומר לך, לך לשם. אל לשם. תאמר, אני אומר, רק תבקש. אומר. לך לשם. אתה לא אומר. לשם, לשם. לך לשם. לא, לך לשם. תכבד את זה. هيك روح لورا. תחכה 5 דקות, המשטרה יגיע. אני מחכה למשטרה. המשטרה יגיע. אני מחכה למשטרה. אני לא הלכתי לבית שלך. תכבד את זה ונחכה למשטרה. אני בבית שלי, מותר לי לעשות מה בא לי. לא, לא מותר. זה מותר לי. לא. בטח מותר לי. לא, כי זה הבית שלי. איך הבית שלך? אני בניתי אותה. אתה? כן. זה יפה. לקחתי מלך. לך לשם, לך לשם. לך לשם. שמתי עם פלט וזה יפה. מתי? עשיתי את לפני 25 שנה. לפני 25 שנה? 25. هذه باقي لك يعني ساكنين عندك بالإيجار. يسا كيف الحال؟ לך לשם. בן כמה אתה? 25. 25, واو קצת. واو טיילת והתחלת يلا ישר. يعني احنا نروح وانت وين؟ טוב, אז נאחל לכם, אל תיגע. נאחל לכם שקט רגע. שקט, אני מדבר. אל תשאג, אף אחד יפעל. אני מדבר, אתה שקט. אני אומר לכם, שיהיה לכם ביי. ما يصور